אבוש הוא אבא טוב, הוא תמיד מפנק, קונה לימבי שהולכים לקניות. עד גיל 5 היה קורא לאמא שלו לוי, כי לא ידע הוא לבטא את האות. ובועז גם הגשים את החלום שהיה לו כשנסעו הם לטייל במונבלן. הילד הנשמה שלי, הלב שגידלתי, עושה אותי גאה כל יום מחדש. כל ערב יושב ולהרדים אותי, ובבוקר קם עם דובידו. מכין תקריחים, מציג קצת לפעמים, אבל הרעיון הוא טוב כמו טוב. שיהיה לו עוד יותר טוב, ועוד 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 יותר טוב, שתמיד יהיה לו רק טוב. אבוש המתוק שלי, הוא תמיד דואג לי, לפעמים מגזים קצת בדאגות. נולד לך מיני מקטן שכל כך רצית, אחרי נבחרת של 3 בנות. וזכיתי בחתן שהוא חלום של כל אבא, מתכנן לנו תמיד טיולים. במטבח הוא שף אשף בלהכין ארוחות, ומוקף הוא בהמון חברים. ובועז שלי הוא ווינר אמיתי, ותמיד כובש ומטרות. דובר הוא עברית, אנגלית וספרדית, הוא מתמצא בכל הארצות. שיהיה לו עוד יותר טוב, ועוד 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 יותר טוב, שתמיד יהיה לו רק טוב. שתהיה לך פרנסה, תהיה לך משמעות, שאמא ואתה תמשיכו להיות מה שזוג. תהיה גם רפואה שלמה ובריאות איתנה, חיים יפים מאושרים שנה אחר שנה. ובועז שלי בנה ליד ביתי, ועליו תמיד אפשר לסמוך. הוא חתיך ומנהיג, קשוב ואמפתי, ולימד אותי איך לאהוב. שיהיה